בספר להיות אלוהים, בחלק ראשון, בעמוד 72. אז מהו סוד הצמצום? מה הסברנו עד כה? עד כה הסברנו שלכאורה, איך שלא צריך את הגלגל, הנפרדות היא הראשונה. אוקיי, דהיינו. הסברנו שאיך שלא תסובב את הגלגל, תמיד הנפרדות היא הראשונה, כי כל דבר יש לו את ההיפוך שלו. נכון. אם תגיד שיש ראשון, אז יש לו את ההיפוך שלו. נכון. זה היה היבט אחד, למה הנפרדות היא הדבר הראשון. ודבר נוסף שהיה... מה הדבר הראשון? לא יכולה להיות אחדות ראשונה, כי אם יש ראשון, אז יש לו הפך. אז איך שלא תגיד שיש ראשון, תמיד יש לו ראשון. כאילו כלום לא מחויב. כאילו כלום לא מחויב. לא, לא, לא. שכלום לא מחויב. הדבר נוסף שהזמנו, שהשני המקיפים הכי גדולים זה המקום והזמן. שלא משנה איך צריך את הגלגל, תמיד יהיה מקום וזמן. המקום של המחויב, המקום של הלא מחויב. לכן יש שני אלוהים שזה נקרא מקום וזמן, בתוכה נמצא הכל. כאילו הגענו לזה שהשורש הוא לא אחד. אוקיי. אז מה עושה את זה? זה כאילו שני היבטים, נכון? כאילו זה שני היבטים. כל מה שאמרתי זה נכון, אבל יש עוד היבטים. אוקיי, אז מה עושה את הצמצום? מי רוצה לקרוא? רוצה לקרוא? אז מה עושה את הצמצום? כן. והעניין הוא, כי מי שיתר תדר, יראה ויבין מיד, כי גם המקום והזמן, גם הם צורות סופיות, שהם חלק מדבר אחר גדול עוד יותר. כי המקום הוא לא המציאות כולה, וגם הזמן הוא לא המציאות כולה. וגם המקום וגם הזמן הם חלקים של המציאות השלמה. ויש מקיף אחר גדול עוד יותר, מאשר המקום והזמן האינסופיים. מה זאת אומרת? כי לכאורה אמרנו שמה מקיף את כל העולם כולו, מה המהות של כל הדברים כולם, המקום והזמן. לכאורה זה הכי גדול. אבל אם אתה טיפה תתבונן, אתה תראה שהמקום והזמן הם לא הכי גדולים. איך אפשר להסיק את זה? איך אפשר להבין את זה? אז הנה, כתוב איך. שנייה. מה כתוב? איך תבין? איך תבין? אם אתה מבין שמקום זה צורה סופית, בזמן זה צורה סופית, אז אתה ממילא מבין שיש להם מהות. עכשיו, איך תבין שמקום זה צורה סופית וזמן זה צורה סופית? כי אתה מבין שהמקום הוא לא סך כל הדברים. מה המקום הוא לא? המקום הוא לא זמן. וגם הזמן הוא לא סך, גם מרחב הזמן הוא לא הכי גדול. למה? כי יש גם מקום. נכון. בסדר, כשמקום זה צורה, בזמן זה צורה. נכון. מסקנה, אם שני צורות, מסקנה, יש משהו יותר גדול. נכון. זה מה שאני... לי עוד לא נתפס, אבל שהזמן הוא בפני עצמו. אתה לא מבין שיש הבדל... המקום, אני יכול להבין את המקום. קצת מלבד. לא, שנייה, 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 שנייה. מקום זה ספייס. אין סופים. מכל הכיוונים. תקשיב, המקום הוא ספייס, נכון? כן, נכון. המקום הוא ספייס. אבל הספייס הזה, מה הקילומטראז' שלו? נגיד אין סוף, נכון? אבל מה זה זמן? זמן זה בעצם, אתה מרחיב את המקום, זה מקום עוד יותר גדול. נגיד לדוגמה, נגיד חדר, קח את החדר הזה, כמה מקום הוא? נגיד 100 מטר רבוע, בסדר? 100 מטר רבוע. אבל 100 מטר רבוע, מה אתה יכול להכניס ב-100 מטר רבוע? אני שואל את השאלה, מה? נגיד החדר הזה הוא 100 מטר רבוע, דוגמה. מה אתה יכול להכניס? נפח של 100 מטר רבוע. יפה. אבל זה לא נכון. כי בעיקרון אתה יכול להכניס יותר. כאילו אם הכנסת 100 מטר רבוע, אתה לא יכול להכניס יותר. אתה יכול, כי יש לך יותר זמן להכניס את 100 מטר רבוע. מה זאת אומרת יותר זמן? בוא דוגמה, נגיד, החדר הזה, כמה כדורים אתה יכול להכניס? אתה יכול להגיד 1,000. זה נכון? יכול להיות. שאלה, יש פה בחוץ הרמת כדורים, מיליון. אומרים לך, אנחנו צריכים שכל החדורים ייכנסו לחדר. אתה יכול לבצע את המשימה? אתה אומר שלא. לכאורה, אני מכניס 1,000, נגמר. וזה לא נכון, תכניס 1,000, תוציא אדם, תכניס אחרים. נכון? אם אומרים לך... איך זה מתקשר לזמן? איך זה יכול להיות שאתה באותו חדר יכול להכניס עוד כדורים מבחוץ? כי יש לך עוד זמן. ברגע אחד 1,000, ברגע השני עוד 1,000, ברגע השלישי עוד 1,000, ברגע הרביעי עוד 1,000, ברגע החמישי עוד 1,000. זאת אומרת, הזמן הוא גם מרחב. הוא קשור אבל למקום, הוא לא נפרד למקום. אני אמרתי שהוא לא קשור, אבל הוא שונה. זה מרחב, הם לא מקבילים, זה מרחב קדימה ואחורה, וזה מרחב של מקום. יש לך מקום שהוא, יש לך, תראה, צלם את העולם, צלם אותו צילמת במצלמה. כן. עשינו צילום, צילמנו. מה הגודל של התמונה? אין סופי, נכון? אבל יש לנו עכשיו עוד מרחב, מרחב של זמן, שזה נע קדימה ואחורה. יש לך מלא פריימים, לא רק אחד אינסופי. יש לך אינסוף פריימים של פריימים אינסופי. כאילו, דמיין את הזמן, אני בדמיון שלי, כמו מנהרה קדימה ואחורה,
והגודל של המנהרה הוא אינסופי. כאילו, תראה, פה יש מקום אינסופי, אבל זה קדימה ואחורה גם כן, יש לך. אז הקדימה ואחורה מגביל אותו? זה זמן. לא, רגע, שנייה, זה זמן. זמן זה הקדימה ואחורה, עבר ועתיד. עבר ועתיד, על מרחב המקום שלנו. תגיד לך למה, בהבנה שלי הזמן הוא רק תחושה. במקום זה, אולי מקום זה רק תחושה. בסיטואציה מסוימת, הזמן עובר מהר, ואחרי בכל אחד שקורא. גם מקום, גם מקום לפעמים עובר מהר. מה זה מקום לפי זמן? אם אתה הולך, אתה יכול ללכת המון מרחק ונראה לך קצר. אתה יכול ללכת מרחק קצר, נראה לך המון, וגם זה יפה אותו דבר. נכון? החלטה, הציר הזמן הוא קבוע. דרך אגב. זה לא תחושה. דרך אגב. מבחינה מדעית, שלא מעריך אותם כל כך, אבל מדעית, הזמן עובר מהר כשהמקום עובר מהר. כשאתה נע במהירות יותר גדולה, אז הזמן עובר יותר מהר. אבל כשאתה נע במהירות יותר גדולה, גם המקום עובר יותר מהר. כשהמקום נהיה קטן, גם הזמן נהיה קטן. כי אתה ביותר, בפחות זמן, עובר יותר מקום. הבנת? בפשיטות. מקום זה מקום, וזמן זה זמן. זמן זה עבר ועתיד. אם לא היה עבר ועתיד, לא היה לנו משמעות לעולם שלנו. לא תחושה, מה זאת אומרת תחושה? נכון שזה תחושה, גם מקום זה חוויה. מקום זה לא... אתה רואה פה מקום, מה הולך מפה לשם? נגיד 100 מטר? אתה לא יכול להיות בטוח. אולי זה תמונה שרק נראית לך 100 מטר. יכול להיות שזה יש, אולי יש פה תמונה שגורמת לך לחשוב שיש מאחור החלל. יכול להיות. יכול להיות, אתה יכול לדעת שלא, אתה לא יכול לדעת שלא. נכון? גם מקום זה תחושה. אתה יכול להגיד, אני מרגיש שזה 100 מטר, ומישהו יכול להגיד שהוא קטן יותר, הוא יגיד, אני מרגיש שזה 1,000 מטר, כי הוא יותר נמוך, אז זה נראה לו יותר גדול. זו השאלה יש מדיד מדויק לזמן, שהוא לא תחושתי. כמו שאתה מודד מרחק. אתה, מה עכשיו עושה? הזמן, על מה הוא נשען, הזמן? איך מודדים את הזמן? איך מודדים מקום? איך מודדים מקום? כל מה שתענה לי למקום היה על הזמן, איך מודדים מקום? זה לא מתקשיב, זה לא נושא השיחה. נושא השיחה הוא שיש זמן, שזה עבר ועתיד, ויש מקום, קדימה, אחורה, למעלה, למטה. כשאתה הולך ממקום למקום, כשאתה הולך ממקום למקום, אתה יכול מהמקום הזה לעבור למקום אחר? כן. איך? בגלל שיש לך זמן. אתה יכול בזמן אחד להיות פה, בזמן אחד להיות פה. אם לא היה זמן, לא היית יכול לעבור מהמקום הזה למקום הזה. אני צודק או לא צודק? גם עכשיו אתה זז כל הזמן, גם כשאתה לא זז, אתה זז. אבל לא משנה. נניח. לא נחפור בזה יותר מדי. איך זה פשוט? אם לא היה זמן. ציר זמן. ציר זמן. מה זה ציר זמן? אני רוצה להבין שיש ציר זמן שהוא לא קשור למקום. גם אם המקום לא יזוז בכלל, השם יש לו כלום לא יזוז, ואתה לא תזוז, אף הרי יזוז. אם לא תהיה שום ציר. עדיין יהיה זמן. עדיין הזמן יזוז. שנייה. זה לא נתפס לי עדיין. הבנתי, אני אסביר לך. אני אסביר לך. אם נמחק את כל הדברים שיש בעולם, יהיה מקום? מקום כן, חלל. אבל איך אתה יכול להבדיל בין ימין לשמאל? מיקום. מיקום. אבל איך תמדוד את המיקום? מיקום זה ביחס למשהו, לא? כן. נגיד יש צירים. מיקום זה ביחס למשהו, נכון? כן. יפה, אבל אם עכשיו לא היה כדור הארץ, לא היה כלום, היה רק חלל, אתה יכול לדעת איפה אתה נמצא? לא. אבל עדיין יש מקום, נכון? מקום זה ביחס למשהו. כאילו, גם אם אתה חווה מקום, אם אתה מסוגל להזיז את הראש ימינה, להזיז את הראש שמאלה, זה נקרא מקום. זה ביחס אליך. אותו דבר לגבי הזמן. גם אם לא הייתה תנועה, אתה יכול להגיד, אני עכשיו פה, ואת זה אני זוכר. זה נכון שלא היית חווה זמן בקטע של לא קרו לי שינויים, למה שאני אגיד שעכשיו זה מחר, אם לא קרה שום שינוי, או שעכשיו זה נכון, אני מסכים איתך. אבל אף על פי כן, אתה יכול להגיד, לפני אחרי, אני אתן לך תשובה, תקשיב, אני אתן לך תשובה. אם הייתה בעולם קיימת רק אישות אחת, תתרכז. אם הייתה קיימת רק אישות אחת בעולם, לא היה לנו זמן באמת. אבל אם יש לנו שמש וירח, גם אם הם לא זזים, יש לנו זמן. בשביל לחשוב על שמש וירח, אתה צריך זמן. אם אתה קיים, זה אומר שיהיה זמן. כי אם אתה אומר אני, זה אומר שיש לא אני. אז כדי לחשוב על הלא אני, אתה צריך זמן. אני לא אני, אני לא אני, זמן. או מקום, מקום לי ומקום למה שלא אני. גם החשיבה על אני לוקחת זמן. גם החשיבה עצמה על אני לוקחת זמן. כן, לא, היא לוקחת זמן ביחס לקונטרה שלו. אבל
אבל אני עצמי... אם היה רק אני, אם היה רק אני, אז אין לנו... לא, אבל אם היה רק אני, לא היה רק אני. נכון, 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 נכון. כל מה שאמרנו, זה שיש... אז מה אתה שואל? מה אתה מנסה להגיד? לא, אני מקבל את זה בינתיים, שיש... זמן זה כאילו עוד פרספקטיבה, אוקיי. אז מה אמרנו? שהזמן הוא לא הכי גדול, והמקום הוא לא הכי גדול. כי הזמן הוא לא שווה לסך כל הדברים, והמקום הוא לא שווה לסך כל הדברים. משמע, שזמן ומקום זה צורות. אז אם זה צורות, זה אומר שיש משהו יותר גדול. כן, כי הזמן, תמשיך, כי הזמן... הזמן הוא אכל אינסופי, מנקודת מבט של הזמן. אך הוא לא אינסופי בשלמות, כי הוא לא מכיל בתוכו את מרחב המקום עצמו. כי המקום הוא לא חלק מהזמן, אלא קיומו מקביל לקיומו של הזמן. והזמן לא גדול יותר מאשר המקום, אלא הוא סוג של מרחב או מימד שונה מאשר מרחב המקום. וזה בעצם אומר שהזמן הוא לא אינסופי באמת, כי יש גם את הישות של המקום, שהיא מגדירה ומגדילה אותו, וכיוצא בזה גם מקום שהוא לא מכיל את הזמן, אלא מקביל לו, וגם הוא לא אינסופי בשלמות. תמשיך. כי יש הבדל בין זמן לבין מקום. ואם יש הבדל בין הזמן לבין המקום, הרי שזה אומר שאלו אישויות סופיות, שגם אם הן אינן מוגבלות בתוך הזמן והמקום עצמם, הרי שגם הן מוגבלות מנקודת מבט חיצונית להן. תעצור. עכשיו מה זה אומר? אז קודם כל מה אמרנו? אמרנו נכון, הזמן הוא אינסופי, אבל הוא אינסופי ביחס לעצמו. כמה זמן יש? אינסוף זמן. בקנה מידה של זמן, הזמן אינסופי. כמה מקום יש? אינסוף. בקנה מידה של מקום יש מקום אינסופי. אבל הוא לא אינסופי מוחלט. הוא לא ממלא את סך כל המציאות. המקום הוא לא סך כל הדברים, כי יש זמן. הזמן הוא לא סך כל הדברים, כי יש מקום. הוא אינסופי בפרספקטיבה מסוימת. הוא לא אינסופי בפרספקטיבה הכללית. הוא לא אינסופי כי הוא לא מכיל את כל הדברים. הבנו? לא מורכב. עכשיו, מה כתוב אחר כך? כתוב שיש הבדל בין זמן למקום. ואם יש הבדל ביניהם, זה אומר שהם לא אחד, ואם זה לא אחד, זה אומר שהם אינסופיות, אבל אז כתוב שגם אם הם לא מוגבלות בתוך הזמן למקום, זאת אומרת, גם אם תגיד שהמקום לא מוגבל מבחינת מקום, והזמן לא מוגבל מבחינת זמן, אבל אתה מבין שהן חייבות להיות מוגבלות מבחינת משהו, כי אם לא יהיו מוגבלות מבחינת משהו, אז הן לא מתפשטות אחת על השנייה, הזמן היה נפח לתוך המקום, המקום לתוך הזמן. זאת אומרת, מצד אחד, הזמן לא מוגבל, כי יש אינסוף זמן, מצד שני המקום לא מוגבל. ובצד נוסף, הוא מוגבל במשהו, כי הוא לא מוגבל בכלום, הוא היה נכנס, לא היה הבדל ביניהם. עם נפרדות, נפרדות. אם יש נפרדות בין זמן למקום, זה מה שהם מוגבלים. אז שימו לב, כל הדברים מוגבלים בתוך זמן למקום, אבל הזמן והמקום מוגבלים בתוך דבר שהוא בלי זמן למקום. אוקיי. לא יכול להיות שהם מוגבלים בתוך זמן, בתוך משהו שהוא מוגבל של עצמו. יכול להיות. חכי. אני אמרתי שלא? אמרתי רק שמה שהם מוגבלים, הם חייבים להיות מוגבלים ביחס למשהו אחר. עכשיו, יכול להיות שהם מוגבלים ביחס לעוד שני דברים.